ומפתח אוהל מועד לא תשאו שבעת ימים עד יום מלות ימי מילואכם. כי שבעת ימים ימלא את ידכם כאשר עשה ביום הזה. סיבה אדוני לעשות לכפר עליכם ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים ושמרתם את משמרת אדוני ולא תמותו, כי כן שוויתי ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר סיבה אדוני ביד משה.